בימים אלה, להיות מעשן זו לא גאווה גדולה. אולי בגלל זה יש ירידה במספר המעשנים ועלייה במספר המנסים להיגמל. אחת השיטות היא סיגריה אלקטרונית. הנה, תן לי רגע את הסיגריה. אני לוקחת מה שנקרא שחטה, היא כבדה, אז אני מחזיקה אותה ככה. היא נראית כמו סיגריה, יוצא עשן, ויש לזה טעם של סיגר קצת טבק סיגרי כזה. לא רע. אני אומרת שלום. שלום, משה שלומוביץ', מנכ"ל רויאן ישראל. שלום. אתה מעשן? לשעבר? כן, לשעבר. מעישון כבד הגעתי לסיגריה האלקטרונית, תוך כדי עבודה של הרבה שנים בסין. גיליתי את הסיגריה האלקטרונית זה עשה לי וואו כזה, זה פטנט כזה. זה תחליף נהדר לסיגריה, תחליף בריא לסיגריה. תחליף למעשה שנותן את כל המענה הפסיכולוגי לעישון. העישון הוא בעיקר פסיכולוגי. העניין של הניקוטין הוא חלק, הוא מרכיב מסוים. הוא לא מרכיב משמעותי? הוא מרכיב, תכף אני אדבר על זה, בעניין של הבטיחות וכל האישורים, אבל בעניין העישון עצמו, אנשים מסוגלים גם מהיום למחר לזרוק את הסיגריה ולהגיד, אני לא מעשן. זאת אומרת, ההרגל, זה העניין. ההרגל, לשחק עם העשן. אנחנו מנסים לעשות שהסיגריה תיראה הכי קרוב לסיגריה אמיתית. באמת, היום עושים את זה בקופסה. מה? מה יש בתוך הסיגריה הזאת? סליחה? מה יש בתוך הסיגריה הזאת? בתוך הסיגריה הזאת יש החומר העיקרי הוא פרופילן גליקול ומים וטעם וריח. אין בה ניקוטין, זה לפי הרגולציה שישנה היום בארץ. אסור להביא סיגריות אלקטרוניות עם ניקוטין, זה נחשב תרופה. צריכים לרשום את זה כתרופה. לגבי סיגריה אלקטרונית ללא ניקוטין, אנחנו בזמנו נדרשנו בהתחלת הדרך, ב-2007, להביא אישורים טוקסיקולוגיים גם על החומר ולקבל אישור של אגף רוקחות משרד הבריאות. קיבלתם אישור? כן, קיבלנו אישור. כמה זמן זה מחזיק מעמד? זאת סיגריה חדשה שהיא חד פעמית, זאת אומרת, נותנת בערך 450 שאיפות, זה בערך לעשן כמו 2 חפיסות סיגריה. 2 קופסאות סיגריות? זאת בסיגריה אחת? סיגריה אחת. זה מתוך ניסיון שהיה לנו במשך שנים עם הסיגריות הראשונות הניתנות, שהתחלנו למכור בהתחלה ב-1,200 שקל, והייתה הרבה מאוד התעסקות עם לטעון את הסיגריה ולחפש פילטרים. אז לא צריך לטעון אותה? לא צריך כלום, היא ממש כמו סיגריה. ואתה אומר שהיא טובה כמו 2 קופסאות סיגריות. נכון מאוד. ואז מה עושים? ואז דיספוז. מחליפים? לא, מכניסים בקופסה וזורקים. ולוקחים סיגריה חדשה. פותחים סיגריה חדשה, בדיוק כמו בסיגריות רגילות, שאתה מעשן וזורק. הבנתי, וכמה עולה לי קופסת סיגריות? 39 שקלים. כמה סיגריות יש בפנים? סיגריה אחת שהשוות ערך לעישון של 40 סיגריות רגילות. הבנתי, זה בערך אותו מחיר של 2 קופסאות. כן, אנחנו החלטנו שהסיגריה האלקטרונית שהומצאה בזמנו על ידי רוקח סיני, שהוא מנכ"ל הפיתוח של רויאן, הוא המציא את זה בשביל לתת תחליף אולטימטיבי לעישון סיגריה למי שרוצה לגזור את הסיגריה. למישהו מעשן כבד. ולא לחסוך כסף. תראה לי את הקופסה. ולא לחסוך כסף. וזה עובד? אנשים מצליחים להיגמל מעישון? אני יכול לתת לך נתונים שפורסמו לא מזמן. בארצות הברית כבר יש למעלה מ2.5 מיליון משתמשים לסיגריה אלקטרונית. כולם יכולים להשתמש או שזה מסוכן למישהו? הדבר היחיד, לא. מבחינת הבטיחות, כמו שאמרתי, אנחנו קיבלנו אישורים. הבעייתיות הכי גדולה... כל אחד, אישה בהיריון, אנשים שהם חולים, חולי לב, חולי סרטן. הדבר היחיד שאני עושה לגבי מי שמציין שיש לו מחלה, אני אומר לו, אני שולח לך דוח טוקסיקולוגי של פרופסור פינקלשטיין שעשינו משערי צדק. תקרא, יש שם פירוט מלא של החומרים וכל הדברים, תראה לרופא, תתייעץ איתו, תקבל ממנו אישור. אני לא רוצה לקחת אחריות על אנשים שהם חולים או זה. תתייעצו, ומי שרוצה להיגמל, להפסיק לעשן, יש לו יופי של אמצעי. נכון. תודה רבה לך, ותודה רבה לכם, גבירותיי ורבותיי. איך מוצאים עבודה כשבבית ילדים קטנים וצריך לפעמים לצאת מוקדם או להיעדר? אתר אינטרנט מסייע לאמהות במציאת משרה. פרסומות ואני כאן.